עדנה, ויחידות אחרות. ברמת גן התקיימה ביום העצמאות תחרות כדורגל בין הקבוצה הנבחרת של צבא צרפת והקבוצה הנבחרת של צבא ישראל. פתח את התחרות שגריר צרפת מר ז'ילבר. אלפים רבים באו לראות את התחרות. גם ראש הממשלה. ניצחה ישראל בשלושה נגד אחד. בערב חגגו האזרחים ברחובות הערים והכפרים. אורות, תהלוכות לפידים וזיקוקין דינור. היא תחילה השנה העשירית לקיום מדינת ישראל.